שלום וברכה לכבוד הרב. הילד שלנו בן 2.5, לפני כשבועיים הוא חזר מהמשפחתון עם מילה גסה וחזר עליה מספר פעמים, גם כשכעס או שאסרו עליו דבר מה. ניסינו לגעור בו, לדבר יפה, אבל זה לא עזר. ממש קשה לנו לשמוע אותו מדבר ככה, מעולם הוא לא שמע כזו מילה. מה נכון לעשות? יש כלל גדול, הרחבנו בזה בספר המדריך לחינוך ילדים. כשמחנכים ילד, צריך להיכנס לראש שלו, להבין מה עולם החוויות שלו, ואז להתנהל איתו בהתאם. הרב וולבה כותב, מה שעבורנו דבר ברור מתוך ניסיון של עשרות שנים, עבור הילד זו גזרה חדשה בלתי מובנת. הוא בא לעולם, שומע פתאום הנחיות, זה מותר וזה אסור, הכל חדש. במקרה הזה של מה שמוגדר מילה גסה, ילד בן 2.5 מבין את הפירוש של המילה. כשהאבא שומע הוא מזדעזע כי הוא מבין את הפירוש, אבל הילד בכלל לא מבין מה הוא אמר. אז למה הוא חוזר על המילה עוד הפעם? כי הוא גילה שכשהוא רוצה לקבל תשומת לב, יש לו כפתור שהוא לוחץ עליו, וכולם רוקדים סביבו, צועקים, צורכים, יפה מאוד, אז הוא חוזר על זה שוב. כשילד לא מבין מה הוא אומר, אין טעם לנזוף בו ולא לצעוק עליו, ולא לכעוס עליו, ולא להעניש אותו, אלא גם אי אפשר להשאיר אותו עם המילה הזו. אז צריכים לומר לו בקצרה, שהמילה הזו היא מילה לא יפה, ולא אומרים אותה. ולא להגיב בעצבים וכעס, כי הוא באמת לא מבין מה הוא אמר. הוא שמע בגן, שמע ברחוב, שמע לא יודע איפה. אגב, גם כששולחים ילדים לגן, אפילו גן, צריך לבחור גן נכון. מי ההורים, מי המשפחות, איזה סגנון הילדים שנמצאים שם, עד כמה הגננת מספרת סיפורי תורה, פרשת שבוע, מעבירה מסרים של יראת שמיים, של מידות, של הנהגה. אפילו גן, צריכים לדאוג לילד, שיקבל הדרכה נכונה. אבל במידה וקרה שהוא אומר מילה שהיא מזעזעת את ההורים, לא צריכים להראות זעזוע, כי הוא תינוק, הוא לא מבין מה הוא מדבר בכלל. אז רק להגיב שזו מילה לא יפה ולא אומרים אותה, ואם רואים שאחרי שהוא גילה שכולם כועסים, הוא חוזר על המילה שוב ושוב, זה אומר שהוא מחפש תשומת לב, במילים אחרות, חסר לו תשומת לב. אז צריך לתת לו שפע של תשומת לב במקומות חיוביים, לחפש על מה כן לשבע, עשה דבר טוב, אמר דבר טוב, להרים אותו, לרקוד איתו, לשיר איתו, לרומם אותו, שהוא ידע שכשהוא אומר דברים טובים, משבחים אותו. על מילה לא נקייה, זורקים משפט, שככה לא מדברים, כי הוא, שוב, הוא תינוק. ואם כבר הזכרנו את זה, נוסיף עוד דבר שגם הבאנו אותו בספר, ששמעתי כמה פעמים גם בנושא של מילים אצל ילדים, שיש טעות בצורת הניסוח של הורים. ילד שפנה לאחיו הקטן, והגדיר אותו בשם חמור או כלב, או נתן לו תארים של בעלי חיים. ההורים כועסים, ויש מצבים שהניסוח של התוכחה הוא לא נכון. אם אומרים לו, לא אומרים מילה לא יפה. הוא יחזור אחר כך מהגן ויגיד, אמא הגננת אמרה מילה לא יפה. היא סיפרה שמשה הרכיב את אשתו ואת ילדיו על החמור. אז היא אמרה מילה לא יפה. צריך להגדיר נכון. אם הוא ישתמש בביטוי של בעלי חיים, אז צריך לומר לו, להגדיר לו נכון. המילה שאמרת היא שם של בעל חיים. אחיך הקטן הוא לא בעל חיים, הוא בן אדם. אז לא מגדירים אותו בצורה הזו, כדי לתת לו כלים נכונים. כשילד מקבל הדרכה נכונה, הוא מקבל כיוון נכון לחיים. ונקודה אחרונה שכדאי לציין, כשמדברים על ילדים קטנים, יש טעות גדולה להורים, בפרט בילדים הראשונים. כשנולד תינוק, והוא לא יודע לדבר, אז האמא מטפלת בו ועושה הכל, אבל הכל בשקט. זה לא נכון, צריך כל הזמן לדבר איתו. להסביר לו מה עושים, אפילו שהוא לא מדבר ונראה שהוא לא מבין כלום. אבל לדבר איתו, כשמדברים איתו המוח שלו מתפתח, הוא קולט את המילים, אחר כך יהיה לו יותר קל לדבר בעתיד. שרים לו, משמחים אותו, המסרים האלה מאוד חשובים, כי הילד מתפתח בצורה נפלאה כשהוא שומע תמיד את הדיבורים ואת השירים ואת האווירה הטובה שמסביב. קל וחומר שצריך להיזהר בין ההורים שלא יהיה מתיחות ולא ריב, גם יש להם ויכוח שיתווכחו בחדר. ליד הילד אווירה טובה ונעימה, כי אחר כך הדברים משפיעים על נפש הילד לטווח הארוך.